שלום לכל בית ישראל. הזוהר הקדוש אומר שבזמן שהכהן מברך את העם, צריך להגביה את יד ימין על יד שמאל. משמעות הדבר שהברכה שורה רק בזמן שהימין יותר גבוה. מהו ימין ומהו שמאל ברוחניות? ימין הוא קו השמחה, קו האמונה. ההסתכלות של האדם על גדלות הבורא, על מעשיו השלמים, על גדלות האדם, על הנפש האלוקית שבו, על גדלות התורה והמצוות. ההסתכלות הזו מביאה שמחה. שמאל הוא קו הפוך, הביקורת העצמית, ההתבוננות על מחלות האדם, על הפגמים, על הקלקולים, קו הפוך לגמרי. אנחנו צריכים את שני הקווים, כי אנחנו בנויים מנשמה וגוף שהם שני הופכים. אבל תמיד הימין צריך להיות יותר גבוה מהשמאל. כי אי אפשר לקבל חיים משלילי. חיים לוקחים רק מחיובי. תמיד צריך להגביה את הימין על השמאל. השמחה, האופטימיות, התודה לבורא, הם אלו שצריכים להיות שולטים בחיינו. אנחנו צריכים להקפיד על זה, ממש כמו שמקפידים על הוראות משרד הבריאות, כי אלו הם הוראות משרד הבריאות הרוחני. להתראות.